F lamed. إلى يسر. كده في جرس اوت בסוף בטעות מתייחס זה שם אל אדוני בני מורלי הרב ישראל. כלומר הסגנון כל כך דומה שהתבלבלו. טוב, זה סימן שהוא תמיד נאמן. מאחר כותלנו. זה על הכותל. הייתה מריבה על הכותל, והערבים טענו שזה שלהם, וכמובן אמרנו שזה שלנו. היה משפט על הכותל, היו מהומות על הכותל. כמובן, הכותל הוא שלנו. יש גם ערבים איימו בפוקרום, אז היו גורמים שאמרו, יאללה, נוותר על הכותל. אבל בשביל דבר כזה שיהיו צרות הרב קוק אמר לא לוותר, זה היה לפני הרב קוק נפטר בתרפ"ה צדי ה', אבל תסתכלו במאמר שנקרא ממנה יבשע עמוד סמך ה', דיבור המתחיל בימים ההם. בימים הללו המקודשים בנוראותיהם, תפשין וב, לסוף השואה. זכור יזכרו גם אנשי הוועד הלאומי מאותו ערב וגם דוקטור מגנס מאותו לפני הצהריים, אז בימי אלול תפריסדי, בקריאת משה בירושלים ומתן הקדושה, את תוקף עמדתו, הוראתו והמחתו. של אביהם של ישראל, מורה הדור והדורות חסד, בניין הכותל. מה רבו, מה כבדו, מה נוראו, נגישות, הסריטות והאיומים שעמדו אז על פרקיהם בכל מרירות לחצב לתוך אותם משני הזדים שהגויים מסביבים אותם הדורות וזה, וצר בשם הסכמת ויתור על כותל בית חיים. אני מדלג עד הסוף, לא בתור, לא ברפיון רוח, לא ותרני ביחס למקום קודשם. הרב קוק אמר, אסור לוותר על הכותל. ומכאן, הלימוד הכללי, העקרוני, לא לוותר על ארץ ישראל.
אבל הוויכוח נמשך הרבה זמן. הערבים טענו שזה שלהם, כי מוחמד קשר שם את הסוס שלו. וזה ודאי נימוק חזק מאוד. איך קראו לסוס של מוחמד? עתים לו על נשיא מסקל, בורק. ראיתם מסעדה? על יד המנהרה, על בורק. זה מסעדה על שמו, סוסו של מוחמד. קיצור, אבלי אבל. עכשיו, זה מאמר עקרוני על הכותל. מה זה הכותל? טוב לנו ללמוד, כי אנחנו על יד הכותל. וברוב הרגל, אנחנו עלולים לשכוח מה זה. כמו ישראל בנפשות באדם, כן, הכותל בעולם והארץ. כלומר, עם ישראל הוא לב העולם, והכותל, הלב המין האנושי, לב האומות, מוח האומות, והכותל הוא לב העולם. עם ישראל באדם, הכותל בארץ. זה נשמת כל כדור הארץ. כמובן, בית המקדש יותר לאין ערוך, אבל כרגע אין לנו בית מקדש. הכותל הוא השריד, כרגע, של בית המקדש. חסון, חסון ותקיף, בכוחו האיתנים לאלוהיו, מחזיקו את עמדתו בכל חליפות, מערכות, הדורות, מקורותיהם, בכל התמורות והשינויים, החלחלות והזעזועים הבאים על הארץ ודריה, אשר הוא בתוכם ואיתם. על הארץ עברו הרבה צרות, חורבנות, וכיבושים, ויוונים, ורומאים, וערבים, וצלבנים, וממלוכים, ועות'מאנים, ומה לא. הרסו, בנו, הרסו, בנו, הכותל נשאר. יש. לפעמים אני צריך לדבר על ילדים קטנים, כיתה א', שבאים לכותל, מה אני אגיד להם? אני אומר להם, מה אתם אומרים? הכותל הוא חזק? כן. אבנים חזקות טובות? כן. הוא עומד הרבה זמן פה? כן. גם אנחנו. הם צריכים להיות חזקים, כמו הכותל. זה הם מבינים. מה אני אגיד להם? שחסון ותקיף בכוחו איתנים לאלוהיו מחזיק בו את עמדתו בכל החליפות, מערכות, הדורות וקורותיהם. צריך לתרגם לילדים. הוא מחזיק מעמד. אומנם יש. התחתית וחלק העליון, רואים זה אבנים שונות שאוסיף, בסדר. וכל התמורות והשינויים, החלחלות והזעזועים הבאים לארץ ולריח, אשר הוא בתוכם ואיתם. ובתוכם ואיתם ובתוך כל המהפכות הוא נשאר. כמו עם ישראל. מה לא עבר עם ישראל? והיינו בגלויות אלה, גלויות אלה,
בחיפה, והתבוללנו, ורציחות ופוגרומים ורדיפות. ואנחנו עדיין קיימים. זה פלא היסטורי שלא אח ורע. כל העמים נמחקו, השתנו. ואנחנו נשארנו. מדברים עברית. אפילו יהודי חילוני מדבר עברית, כמו ישעיהו. לא עברית כל כך יפה, אבל אני מדבר עברית, ישעיהו. כמו אברהם אבינו, עברי, אברהם אבינו. אותה שפה, אותו חומש, לא פיריות, 3,000 אותה מצוות, אותה ארץ. זאת אומרת, יש כוח נצחי, וגם בכותל. וגם עם קלון החורבן מכסה את מראינו. אפילו, לא זוכר, סיפור שהטורקים אמרו לזרוק שם אשפה כדי לבזות, כדי לחסות אותו תחת גל של אשפה. לא עזר. קלון החורבן מכסה את מראינו. גם אם אותות ההרס בולטים מעל גביו, מננות השיממון מפעילות את זוהרו, גם אם סבכים מבואות אפלים ומטונפים, בסבכים מבואות אפלים ומטונפים הסתערו מעין רואים, כמו הכותל הקטן, קשה להגיע לשם. אבל ככה זה גם היה הכותל הגדול. גם. זה סמטה הצרה. ויצר לבורגר סמטאות וסמטאי סמטאות. ראיתם תמונות של הכותל אז? סמטאות, אפלות, מלוכלכות, מטונפות. נסתרו מהן רואים. בנס, מחקו את כל הבתים מול הכותל. איזה נס. חבל שלא מחקו את כל הבתים. לכל אורך הכותל, חוץ מהישיבה כמובן, מיוחד, חבל, אבל טוב שמחקו את הכל, יש רחבת הכותל, גם אם מסבכים ובאות אפילים מטונפים נסתרו מן רואים, גם אם נדחק ונלחץ ומתגרת יד שכנה ומקיפים אותו מכל זד להשיג את גבולו, ערבים אומרים זה שלהם, ולא נותנים, המוראות על הכותל, אני זוכר, חבל, בזמן הרב קור. בא אדמור אחד, שם מחיצה. אז לא היה מחיצה. ועזר מחיצה, רואים את התמונות. עשרה גברים, 3 נשים. אבל הוא רצה שהכל יהיה טהור, שם מחיצה. אסור לעשות שינויים, אסור... נורא ביום, זה בריטים, סטטו קוו, זה מאורעות שינויים. ככה זה פרץ אז, בזמן הרב קוק. אז הם אומרים זה שלהם, מוחמד כשר את הסוס בולק. אגב, זה המקור. זה בגמרא, שבגמרא שואלת בסנהדרין, מסוגיית המשיח, צדיק חיים בערך, המשיח רוכב על חמור, לעג אותו רומאית, אני אתן לו, אתנה לו סוס, סוס הברקה, סוס, ברק שרץ מהר, ויש לך סוס. לבן מכל הצבעים, זה לא רע. אז זה בסדר. אז רואים שהוא נקרא ברקה. זה כנראה המקור של הערבים, הסוס של מוחמד, שהוא המשיח, שהוא לא יודע מה. יש לו סוס בורק. עכשיו שתעברו שם, אז
אז כלום. אבל אז זה היה כלום בלי לדעת למה עכשיו. אבל לא לראות. להשיג את גבולו, לדקו ולהבל את נחלתו, להרוס אותו לא יכול. יש מיוחש של הכותל המערבי, בנה אותו דוד המלך, בית המקדש שלו, אבל הכותל המערבי כן. כי הוא אמר לנביא, מה, אני בבית, הרזים, והארון, והאוהל, ואני רוצה לבנות בית מקדש. אמר לו, אתה לנביא, איך לבנות? אמר השם בלילה, אתה לנביא, למה אמרת לו לבנות? זה לא התפקיד שלו, זה תפקיד של המלך שלמה. הוא צריך לבנות. דוד צריך לעשות מלחמות. עכשיו זה זמן מלחמות. חוב גם זמן בית מקדש. אגב, גם בימינו זה זמן מלחמות. עוד לא זמן בית המקדש. טוב, טוב, בבוקר בא, אמר דוד המלך, לא, לא, אתה לא תבנה בית בשבילי. מאוחר. הוא כבר בנה את הכותל. זה כל כמו היום, סחבת, וכל יום מסמר אחד. לא. מהר. פעם הייתי באמריקה, בשביל הישיבה, בית, מול בנו בית. בית. בית רב קומות. כל יום בנו 4 קומות. קומה אחת המסגרת, שנייה בנים הכל, שלישית כל המפנים, המערכות, רביעי גימור. פח, פח. כל יום עולים קומה. ובלילה, כי צריך להביא חומר. אי אפשר ביום, זה רחוב סואן. חתן שלי, הוא בנה בית שלו בשבוע אחד, לבד. אבל בסוף השבוע, כשאתה יעייף, ביקש עזרה מהאח שלו. זה מאכזב, אבל בכל זאת לא לקחתי ביתי חזרה. ופה בארץ. ראיתם בו בונים בשימוש. כל יום, איזו חתיכה קטנה. אפשר לגמור כל זה בשעה. עלי אסלנים. ולבנות בית לוקח המון זמן, שנה, לא יודע מה. דוד המלך לא. כבר התחיל לבנות. אז ככה יש מדרש שהוא בנה את הכותל. זה עוד לא בית המקדש. כחלמיש צור ניצב הוא על משמרתו, מבלי מוש ומבלי התפגם בקרבו גאונו הפנימי. תמים, שלם ונהדר, עוז עצמיותו, המתגלה לבל עיני פקיחה. גם בעד כל אלה וגם על ידי כל אלה. כלומר, מי שיש לו עין, הוא רואה, הוא מבין מה זה הכותל. הוא רואה את הגאון הפנימי, הוא רואה את משמרתו, הוא רואה נצח ישראל. פעם אמר לי עיתונאי חילוני, אני לא יודע מה קורה לי. כשאני בא לכותל, אני מרגיש חרדת קודש. אל תגיד לי שזה בגלל השכינה שם. אמרתי, לא אמרתי כלום. זה אתה אמרת. טקסים של צה"ל, צפוף פה, אין איפה לחנות. מתעקשים לעשות פה. יש אתרים גדולים של צה"ל. יש אחד ענק שחצי פה. על יד לטרון. גדול, יפה.
לא, פה. גם האנשים האלה מרגישים במקום הזה, לא סתם. שיש לו להכיר, הוא רואה נצח ישראל. כי שריד חמדת הקודש, הוא קדוש, הוא קדוש משכני עליון. זה השריד של בית המקדש, שריד של הר הבית, והוא קדוש משכני עליון, השכינה שורה. יש מחלוקת, הפוסקים. אם הכותל יש לו קדושת הר הבית או אין לו קדושת הר הבית? האם קדושת הר הבית מתחילה פה? נפקא מינה, לדחוף אצבעות. כי אסור להיכנס להר הבית, אז אסור לדחוף אצבעות. ואם זה הר הבית, צריך לעמוד, לא להתקרב יותר מדי. בספר, שכחתי, משכנות דוד, הוא אומר, אלו זה קדושת הר הבית. גם אם יש איזה מותר לדחוף אצבעות, כי זה לא, זה ביה במקצת, וזה ביה שלא רגילה, לא כדרכה, ככה לא נכנסים. ההוכחה זה השערים של הכותל. האם מותר היה להיכנס שם, שזה ממש כל גופו וכדרכיו? יש הוכחות שכן. אבל יש יחניר. הרב קוק לא היה מנשק אבנים שוקעות, רק אבנים בולטות, הבנתם? כי אבנים שוקעות, אתה נכנס. אני לא מדבר על גדולי עולם שפסקו שזה לא כותל הר הבית, אלא כותל העזרה, אז אסור להתקרב. לא התקרבו בכלל לכותל. עמדו בקיר ממול, נלחצים אל הקיר. וגם היום יש גדולי, לא מתקרבים אל הכותל בגלל זה. אבל ההלכה היא שלא. זה לא כותל עזרה בכותל הרעי. תמותר להתקרב. אצבעות, נשיקות, פתקים. פתקים בכלל. במנהג לא, לא. המוסלמים שמים פתקים במכה, במשרים שם במסלל. גם הנוצרים שמים פתקים. הקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך פקס, אפשר ישירות מייל. יש איזה עניין? מה? יש איזה עניין לגעת בכותל, לנשק אותו, לא יודע. אין עניין. הוא בקדושה או ש... לנשק את הכותל, כן, חרדת קודש. ההפך, בתור חרדת קודש, אני יודע שצריך לבחור. לגעת, לנשק את היד. כן, זה חרדת קודש. ובמפלאות סגולת קיומו זאת, פלא, עד הוא למוראות עולם. ולקורות דורות של אלפי שנות תרבות האדם. הוא עד, הוא ראה את כל הדברים האלה, רק בטל. כי עד הלאומים, הוא עד כל מה שקרה בעולם. עומד הוא על דמיהם, ומעיד הוא עליהם, על גלגולי מלאכי חייהם, על מקורות זרמי רוחותיהם, ועל מוצאות נתיבות פועליהם, ומעיד הוא בהם בזכות קיום חייהם, בערך תוכן רוחותיהם, ובמעמד כוח עליהם. כלומר,
כלומר, הוא עד למה שקרה אלפי שנים, והוא עד שאנחנו עם ישראל, שאנחנו עם סגולה, שאנחנו עם ארץ ישראל. הוא העד. מה, תגיד שהכותל הוא לא שלנו? כתבתי מאמר, שמע ישראל, הכותל כותלנו, הכותל אחד. לא, זה משהו אחר. יש שטענו שימינה ושמאלה זה לא הכותל. כותל הדרומי, כותל הקטן, לא נכון, הכל, זה כותל אחד. יש לבבות ויש לבבות. יש ליבות אדם ויש ליבות אבנים. יש אבנים ויש אבנים, יש אבני דומה ויש אבנים לבבות. יש אחד זמר, הוא עשה על זה שיר, אבל הוא סילב. יש אבנים עם לב אדם, יש אדם עם לב של אבן. זה לא משהו. יש ליבות אדם ויש ליבות אבנים. זה לא לב של אבן, זה הלב של האבן. יש אבנים, יש אבנים, יש אבני דומה ויש אבנים לבבות. איך זה השיר הזה? הישיש על יד הכותל. פעם סיברו את זה הרב סודה אמר, אני לא ישיש. קושי 80, אז זה יש. אז יש, זה אבנים. אבנים לבבות. ישראל, לב המות, לב האדם, כך הארץ הוא מקום קודשה בקרבה, לב העולם וליבם של ישראל. חוזר לשורה הראשונה. מכל קצות הארץ, מכל פינת העולם, גם מכל תפוצות הגולה, זורמות ועולות, שפעות עבודה שבלב, דרך נקודת המרכז של הארץ, דרך העיר הזאת ודרך הבית הזה. מתפללו לשם דרך שחד את הפסוק. כלומר, יהודי בגלות הוא מתפלל, התפילה עוברת אל הכותל ומשם עולה למעלה. אז ודאי, זה המקום הכי טוב בעולם להתפלל. אבל זה לא אומר שצריך להפוך את הכותל לסתם בית כנסת. רבינו הרב סודה לא היה מתפלל בכותל. רק בנסיבות יוצאות דופן. זה לא מקום לזה. שטיבל, בית כנסת תמידי. כשהיה בא לכותל, היה רועד מפחד. רועד, חוזר הביתה, רועד עוד שעה, שעתיים, עד שנרגע. פעם היה תלמיד בישיבה, בריון אחד, גבוה, צלקת על הנצח. אתה זוכר אותו? הוא נפצע במלחמה, בריון. קנו מקרירים. במדרגות, כל התלמידים, הגיע, זוזו, יאו. יום אחד הוא מגיע לישיבה,
ארגז ביר, מה זה? בבית קפה ממול התערבתי עם ערבים על הורדת יד. בארגז, יותר דברים, יותר דברים. יום אחד הוא מגיע לישיבה, הביריון הזה, בוכה, אי אפשר להגיע אותו. כשהוא קצת נרגע, אמר, הייתי בכותל, הגיע חבר, אמר לי, מה שלומך? מול הכותל הוא אומר לי, מה שלומך? איזה חילול הקודש, פרסתי שם בבכי והגיע לישיבה. לא יודע, מושב. בריון, הבן אדם. בישיבה, במדרגות. יש מדרגות. עובר את המעקה, יורד ישירות. ביטול תורה. אז הבריון הזה, הוא בכה. השריר חרדת קודש בכותל. לא אמרתי לו להתפלל, אני פספסנו מניין, אבל לזכור. וזה המקום הכי קדוש בעולם, כרגע. השכינה, איך הוא אומר? מה זה בהמשך? וכן האבנים האלה, שירית פליטת הר ביתנו, שהם לא בקדושתם, שהם לנו בקדושתם, אף על פי שהם שוממים. ככה בגמרא, ככה ברמב״ם. קדושת הר הבית. גם כשבית המקדש נחרב, יש עדיין קדושת הר הבית. בקדושתם, אף על פי שהם שוממים, כי שכינה לא זזה מעולם מכותל המערבי. אבל יש חוקרים שטוענים, שזה לא הכותל, שכינה לא זזה. גם היהודים, רבנים, זה לא שכינה, זה לא הכותל המערבי של הר הבית, אלא הכותל המערבי של העזרה. אז, לכותל המערבי אין תושה. נכון. חסידי עליית לרבה, עלייה לרבה. יש מהם אומרים, מה זה הכותל? שום דבר. כדי להדגיש שצריך להיכנס להר הבית. מה שאתם בכותל זה כלום. שכינה לא זזה, זה לא מהכותל המערבי, אלא מכותל הזרה. לא נכון. שכינה לא זזה מהכותל המערבי. ברוח אלוקים חיים, ראש ישראל, המשכין שמו שם, לעולם רחב הוא, עליהם מחיה אותם בחדיון וזוג. בכל מעווה ערימות אפר, ריקבון הארץ, מה שאמרתי, הטורקים, חיסו, אפר, חיסו, חיסו, כדי למחוק, לא נמחק. האבנים האלה, לבבות הם למה. רחבת הכותל המערבי, אין לזה קדושת בית נס. מול הכותל המערבי, כן. איפה מכניס, איפה מתחיל המול ולא המול? יש מחיצה. מעבר למחיצה, זה הכותל המערבי. אי אפשר לומר, קדושת הכותל המערבי זה רק מילימטר ממול. איפה ששמו מחיצה? מעבר למחיצה. אין בעיה. ילדים, אפשר לצחוק, אפשר מה שרוצים, אפשר לאכול סנדוויץ'. אבל כמובן, עדיף שלא, גם שם, להסתובב ברצינות, אבל לא חייבים.
האבנים האלה, לבבות הם לנו. טוב, בימינו זה פשוט, אבל אז היו מאבקים. הערבים תלו, כך נוסטו דיזיין. 11 שנה יופיע מלחמת השחרור. וזה שלהם. הבריטים לא הכריעו בזה. הבריטים זה תפרש עין חן. סמך עין. עין פייצד. זה 20 שנה אחרי שהבריטים נכנסו לה. טוב. יש אלה. מה שקרה משם, בעמוד, שכחתי, איזה עמוד סמך דלת? סמך ה. זה מאמר, תפשין ו. אבל הוא מספר מה היה באלול תפריש סל. טוב, זה 7 שנים אחרי תפריש סל. אז היה משפט על הכותל. הרב קוק אמר, אני לא בא לשם. אני צריך להוכיח שהכותל הוא שלנו. זה כבר חילול השם. כאילו אדם אומר לי, שתוכיח לסתור. תוכיחי לי שאת לא נהיה. כי זה לא סתירה. אנחנו זרים לא רחוק. אמרו לו, אבל ילך וכלו, חשוב להיות שם. בסדר, הלך לשם. יש הדוח מדויק. מילה במילה. מה הרב קוק אמר? מה קודם? הבריטים אמרו, הערבים תדברו, אתם רוצים לבנות בית המקדש. כל ארץ ישראל זה יוזמה. עולים, בונים. בית המקדש זה מן השמיים. זה לא אנחנו. יש אנשים אומרים, עם הגישה שלכם להר הבית, לא היו עולים לארץ. נכון? הגישה להר הבית היא כזאת, הגישה לא כל הארץ ישראל היא אחרת. איפה כתוב הכל וכל הארץ. אז מה שזה מן השמיים, זה תלמידה ששני פירושים. פשט רש"י ותוספות, ירד מן השמיים. הרמב״ם, לא, אנחנו בונים. אבל גם לפי הרמב״ם שאנחנו בונים, אנחנו בונים כשנקבל פקודה מן השמיים. נביא, כמו בית ראשון, כמו בית, גם בית ראשון נביא אמר תפסיק. בית שני גם, נביאים. אז זה גם מן השמיים. או מן השמיים ממש, או מן השמיים. אחד שאל אותי. האם מותר לעשות כלים כמו בית המקדש? מכון המקדש. יש להם כלים כמו בית המקדש. הרי כתוב, כמעט כמותו לא תעשו. אסור לעשות כלים במקום בית המקדש. אסור. הם אומרים, לא. יש מצווה לבנות בית מקדש, אז יש מצווה לעשות כלים. זה לא כלים כמו של בית המקדש, זה הכלים בשביל בית המקדש.
גם מותר שיהיו בית המקדש כלים רזרביים, אם זה מתקלקל. אבל על זה יש קושיות. א', לפי רש"י בתוספות אין מצווה לבנות בית המקדש, ירד מן השמיים. גם לפי שיטת הרמב"ם שיש מצווה לבנות בית המקדש. קודם, צריך מלך, הוא כותב בפירוש. שלוש. שכחתי. הרבים עדיין לא הגיע מלך. מה? אם עדיין לא הגיע מלך, אז... אז לא קודם הגיע. הרבים בפירוש, בלכות בית הבחירה על החמץ. קודם מלך, ויוכיל את המלך, ואת הנגיע. לא, אבל למה זה מעכב מלעשות את הכלים? כי הם מוכיחים שיש מצווה לעשות כלים ממה שיש מצווה לבנות בית מקדש. בשביל זה עושים כלים, לא עושים. בנימוק השלישי, בצלאל, קודם מקדש, אחר כך כלים, ידוע. זה דבר שלישי. לכן זה לא שייך. השאלה ההלכתית הכבדה היא בבתי כנסת, מנורה, שבעה קנים. אסור. אז דנו בזה הפוסקים כל הדורות. לא, זה לא אותה צורה, יש שדחו לא משנה את הצורה. ובכלל, אתה יודע את הצורה שהיה אז? עגול? או שפיצים? ראיתם פעם ציורים של חב"ד? שפיצים. כמו שהרמב"ם צייר בפירוש שלו. יש אמרו לו, זה לא מזהב, דחום. כשאין זהב אפשר לבנות לא מזהב, רק שונים בנו. רב ציודה יש לו חידוש מבריק, כלי מטלטלים. בבתי כנסת, איפה שיש, זה מוברק, אז זה לא כלי. בקיצור, מה שהם בונים במקדש, יש לזה קושיות. אבל דבר יפה ראיתי. פעם לבר מצווה של ילד שלי, ביקרנו מקום מקדש. בת שלי אומרת, אתה רואה את הציור פה? זה ציור מפורסם. טיטוס, עם הסוחבים את הכלים וזה. אבל כשלמדתי, אמנות, היה צריך לעשות עבודה. זו עבודה שעשיתי, ותרמתי לה. יפה מאוד. אמרתי, תסתכל היטב. אתה לא רואה משהו מוזר? לא, לא, לא. כיוון הפוך. הבנתם? לא מפה לרומא. מרומא. יפה מאוד. לרמב"ם שיש מצווה לבנות בית המקדש. מה? לרמב"ם שיש מצווה תעשה לבנות בית המקדש. אפשר לתלות את המצווה הזאת בהוראת נביא? אפשר לתלות את קיום המצווה הזה בהוראת נביא? אתה שואל, האם לפי הרמב"ם צריך נביא? צריך נביא כדי לדעת איך לבנות? אנחנו לא יודעים. בית שני, באו שני נביאים ואמרו, מקום המזבח, פה. אתה לא יודע איפה מקום המקדש. אפילו לפני שבועיים, אמרו מישהו כתב מאמר, הוכיח שזה לא איפה שחושבים. אמרתי, טוב, יש 11 שיטות, 12 שיטות. לא יודעים. כיפת הסלע, איך אתה יודע? איך אתה יודע? הרדב"ז אומר, מסורת של ערבים, שיהיו בריאים. יש אומרים לו, שיהיו חולים. לא, לא. לא יחפוץ השם במות הרשע, כי אם בשובו נידחנו הרעה וחיה. טוב.